תודה טל. אני רוצה להזמין לבמה את יריב בש, מנכ"ל פלייטרקס ומייסד שותף בספייס איי-אל, לשיחה עם רותי לוי, כתבת ההייטק של דה מרקר. תודה. הבאתי הפעם פתיח, כי אמרו לי שאין לי פתיחים ו... אין לי פתיחים, אני ישר הולכת לשאלות. אז אני אספר קצת על יריב, במקום שנחזור על כל סיפור בראשית שבטח ככם שמעתם בעשור האחרון. בנובמבר 2010 הוא ישב בפאב עם שלושה מכרים ושרבט כמה ציורים של לוויין בגודל 10 על 30 סנטימטר שאמור להגיע לירח בתחרות של גוגל אקס פרייס. לפי הנסחאות שלו זה היה אמור לעלות $8 מיליון, הוא יצליח לשגר את זה עד 2012, ומבלי להכחיך את, את הסיפור הזה, אז הוא הסתיים בתמונת סלפי על הירח, פרויקט ענק של 9 שנים, עם תעשייה אווירית, חיילית במשקל 600 קילוגרם, לא זוכרת את הממדים שלה, בעלות של $100 מיליון, בלי פרס. והרבה דברים קרו בדרך, הוא התחתן, נולדו לו 2 ילדים, הוא קיבל כיסא גלגלים, הקמת סטארט-אפ בתחום הרחפנים, שגילוי נאות הוא גם התמודד בתחרות פה ולא נתנו לו פרוטקציה. אפילו לא קיבלו אותי לגמר. אז אני מדייקת. יופי, הכנתי את זה לבד. אז תספר לנו קצת על פלייטרקס. פלייטרקס, אנחנו מאמינים בעתיד שאנחנו קוראים לו אינסטנט גרטיפיקיישן, וזה פשוט מאוד העצלות של כולנו. זה הולך להיות היכולת שלך לקבל כמעט כל דבר הביתה, כמעט באותה מהירות שאתה יכול להזמין את זה מהסמארטפון שלך. הכל על ידי רחפנים. אנחנו כמו פדקס, אנחנו לא מייצרים רחפנים, כמו שפדקס לא מייצרת משאיות. אנחנו מפתחים את הפלטפורמה הלוגיסטית שמאפשרת לך בסוף לקבל לחצר האחורית שלך כל דבר. השוק בארצות הברית הוא מטורף. 2/3 מהאוכלוסייה גרים בבתים פרטיים. On demand לבתים פרטיים לא עובד. האוכלוסייה מפוזרת יותר מדי. אתה לא יכול לשלם לבן אדם על טוסטוס אופניים ברכב שיעשה משלוח וחצי בשעה, זה לא משתלם לאף אחד מהצדדים. מפעיל של פלייטרקס היום, למשל באיסלנד, יכול לעשות 15 שילוחים בשעה. סדר גודל מעל מה שבן אדם מסוגל לעשות בפרברים, ופי 5 יותר ממה שנניח נהג של אובר, או פוסטמייטס, או פה בארץ וולט עושה בשעה. אז הרחפנים פשוט מייעלים את זה בצורה הרבה הרבה יותר טובה, וכל מי שאומר, אז מה יעשו אנשי השילוחים? נורא פשוט, הם יעשו את אותו דבר, אבל הם פשוט יוכלו לעשות פי 10 שילוחים. למשל, יש לנו פיילוט באיסלנד, לקחנו את הנהגי מסעיות ורכבים של השותף המקומי, ואחרי יומיים הם הוסמכו לטוס מעל העיר עם ציר רחפנים ולהוריד חבילות. הם כמעט לא צריכים לעשות כלום, זה הסוד. אז אמרת לי שהשאלה הכי מעצבנת שאפשר לשאול אותך, זה למה אנחנו צריכים את כל הרעש הזה מעל הראש? בגדול יש 3 סוגיות שתמיד אנשים שואלים, בטיחות, זיהום של רעש ופרטיות. הכי קל לי לענות זה פרטיות, על הרחפנים האלה אין מצלמה, אף אחד לא מסתכל עליהם, לא, אף אחד לא מסתכל עליך, אז אין בעיית פרטיות. מבחינת רעש, אנחנו טסים בגובה של 70-100 מטר, לא שומעים אותנו ולא רואים אותנו. הרבה יותר שקט מטוסטוס או מסעית או אוטובוס שמסע לך מתחת לבית. כשאנחנו מורידים לך חבילה בחצר האחורית, אנחנו מרחפים בגובה של 40 מטר ומורידים את זה על גבי קבל. יש לנו סרטונים של אנשים שפשוט צילמו את זה באיסלנד בזמן שהם קיבלו חבילה, אתה שומע את הציוד ציפורים ברקע. הרבה הרבה יותר שקט מבחור על טוסטוס שעוצר לך מול הבית. בנושא הבטיחות, כבר היום הביטוח שאני משלם על הרחפנים שלי הוא חצי ממה שנהג של אובר משלם על הביטוח שלו, מה שנקרא ביטוח צד שלישי, וזה רק משתפר. כלומר, כל נהג שאני אוריד מהכביש רק יעזור ויגדיל את הבטיחות של כולנו. וזה די מתבקש בסוף. יפלו לנו דברים על הראש. כן, אבל בסוף מה האלטרנטיבה? יש לך היום בחור בן 20 פלוס שעושה שכר מינימום, שבלילה הוא חגג או רב עם חברה שלו ושתה יותר מדי, ועכשיו הוא 10 שעות על הכביש, מסמס או מסתכל על המשלוח הבא בזמן שהוא נוהג במכונית ששוקלת טונה, בשביל להביא לך המבורגר של קציצה של 200 גרם. זה מכוחך. מתי זה יהיה בשימוש המוני? אנחנו נתחיל כבר ב-2019 לראות את זה קורה במקומות מאוד מאוד ספציפיים בארצות הברית. תתייחס, תיקח את הפרמיה של בראשית גם בפנים. זה אתם תקרו, אני עם החזון, המציאות זה כבר... אני חושב שאתה חוזה 2 וזה הופך... אנחנו חלק מתוכנית פיילוט של רשות התעופה האמריקאית. הפיילוט ייגמר לקראת סוף 2020, ועד אז אנחנו כבר צריכים לטוס עם כמה תחנות, עם מאות טיסות ביום,
הם למעשה משתמשים ב... אנחנו, כל אחד מתגלח על הצד השני, אנחנו מקבלים אישורים שאף אחד אחר לא יכול לקבל, ומהצד השני משגעים אותנו עם רגולציה מתגלגלת. הם משתמשים בנו כדי לכתוב את הספר. אז המטרה שעד שזה ייגמר כבר נטוס בצורה יחסית רצינית, אחרת הם לא יכולים לכתוב את הספר. אז בהייטק אומרים שלפעמים להיכנס מוקדם מדי לשוק זה הכי גרוע. אנחנו נהיה בדיוק הכביש עליו כולם ייסו אחר כך. אז אנחנו יודעים היום שאת התחרות של גוגל התחילה מוקדם מדי, אף אחד לא זכה בה בסוף, היא הייתה יותר מדי יומרנית. מה אתה חושב על זה בהקשר גם של בראשית וגם של פלייטריקס? בהקשר של התחרות זה נכון, בסופו של דבר גוגל והאקס פרייז פונדיישן הכריזו על GLXP ב-2008. כלומר, שנתיים פלוס לפני שאנחנו נרשמנו. כמו ישראלים טובים, רישום היה פתוח עד ה-31 לדצמבר 2010. נרשמנו ב-31 לדצמבר 2010, שישי בבוקר. הסניף בנק היה פתוח, אז יכולנו להעביר $50,000 דמי רישום. אבל כן, בזמנו הדדליין המקורי של התחרות היה סוף 2012. כל פעם העריכו, עד שבסוף גוגל, הרי חוץ מלתת את הפרס, הם גם מימנו צוות שלם. של שופטים וצוות שלם שרק התעסק בתחרות הזאת. ואחרי עשור הם אמרו, חבר'ה פוס, די, נמאס לנו. לא רוצים להמשיך לממן את הדבר הזה. אז כן, זה לקח יותר זמן ממה שחשבו. אבל צריך לזכור שזה היה בעצם האקס פרייז הראשון. האקס פרייז, יש הרבה אקס פרייזים, זה האקס פרייז הראשון שבו אין אינטרס מסחרי ישיר. כל האקס פרייזים לפניו, כל מי שזכה באקס פרייז, זה בדרך כלל היו חברות מסחריות, והם יכולו להסביר בצורה מאוד ברורה למשקיעים, למה צריך להשקיע כסף בחברה? בלהגיע לירח, אני אגלה לכם סוד, אתה לא יכול לבנות על זה חברה. הכסף לא יחזור אליך. לדבר על מחצבים שתביא משם, על קניין רוחני, לא מחזיק מים. אחת ההחלטות העסקיות הכי טובות שעשינו מהיום הראשון בבראשית, בספייס-אל, הייתה להחליט שאנחנו עמותה. כשאתה מדבר על מה שנקרא social ROI, על ההחזר שדבר כזה יכול לעשות למדינת ישראל, השיח הוא אחר לגמרי. ספייס-אל גייסה כנראה יותר כסף מכל 32 המתמודדים האחרים ביחד. אז אמרת לי באמת שאחד האתגרים הכי קשים היה להביא כסף, אז איך באמת, תתאר לנו קצת מה ההבדל בין לגייס כסף בראשית לבין לגייס כסף לפלייטריקס? שווקים מאוד שונים. ספייס-אל מדברת על, אז בסוף תרומה. למשקיעים, כאילו, עם מה... בספייס-אל זיהינו שבסופו של דבר תורמים פוטנציאליים מתחברים לבערך שלושה דברים. אחד זה דגל ישראל על הירח, המוטיב הישראלי, הביטחוני, או איך שאת רוצה לקרוא לזה. צד שני זה המוטיב החינוכי. בתור עמותה חינוכית, זה, כלומר, מיום ראשון שמנו לנו את זה לחזון, והרבה התחברו לזה. ודבר שלישי זה האספקט או האימפקט המדעי. בעצם להראות לעולם שאתה יכול לעשות משימות חלל עמוק בצורה פרטית, ובצורה הרבה יותר זולה ממה שמעצמות עשו עד עכשיו. כלומר, ברגע שאתה מראה שאתה עושה את זה רק במיליון דולר במקום במיליארדים, אז פתאום מדינות אחרות יכולות, פתאום אולי אוניברסיטאות גדולות יכולות לממן לעצמם כאלה דברים. אז תורמים בגדול התחברו, בדרך כלל זה לא היה רק לאחד מהדברים האלה, אלא לאיזשהו ערבוב של שלושתם, ואתה אף פעם לא יכול לדעת. אתה בא לדבר עם איזה תורם שהוא טכנולוג מופרע, וכל מה שמעניין אותו זה הדגל או החינוך, ואתה בא לדבר עם מישהו שמשקיע בחינוך, והוא מתעניין בברגים, ואיך אתה... שולט על המעבר הטרמי מהמנוע ברגע שהוא נהיה חם לשאר החלקים של החללית, אתה אף פעם לא יודע. המצגת הכילה את כל האופציות ואתה משחק עם המצרת, עם דוושת הגז בהתאם למידת עניין של מי שמולך. ובפלייטריקס? פלייטריקס זה יותר פשוט, זה חברה מסחרית, יש לנו חזון. השאלות הקשות זה רגע, אבל מה יקרה אם מישהו יבוא עכשיו בקליפורניה ויגייס 100 מיליון דולר ויתחרה בך? או מה יקרה אם גוגל או אמזון או אובר ייכנסו לזה? רמז, אלה שלושת המתחרים שלי היום. פלייטריקס מישראל, אמזון, גוגל ואובר. אלה מתחרים בי בבקר דליבריז בארצות הברית. אז זה כבר קל, הם כבר שם. פשוט השוק הוא כל כזה עצום בגודלו שהתחלנו את ספייס, את פלייטריקס, עשינו קופסאות שחורות לרחפנים במשך שנתיים, מוצרי חומרה. ישנו במפעלים בסין, היה תענוג, מכרנו 20,000 חתיכות בכל העולם. ואז התחלנו להבין שאנחנו, שוק הרחפנים הולך להיות מאוד מאוד מעניין. התחלנו להסתכל על כמה הזדמנויות, ובסוף, בהזדמנות שבחרנו drone deliveries, דבר שלנו ראינו שהשוק הולך להיות מאוד מאוד גדול לדבר הזה. וב' הבנו שגם בתור חברה ישראלית שיושבת בישראל, יש לנו סיכוי לכבוש חלק מהשוק. אחד הדברים שנניח הסתכלנו, היה לנו מוצר בעצם שאתה שם על כל רחפן, ומראה לך את תמונת כל הרחפנים במרכז הבקרה.
קוראים לזה היום UTM, Unmanned Traffic Management. כלומר, היה לנו כבר פתרון כזה שיכולנו להציע לרגולטורים, אבל מהר מאוד זיהינו שבסוף מי שיזכה במכרזים האלה זה לא פלייטרקס מישראל, זה בואינג, לוקיד, חברים כאלה, ואנחנו אולי נהיה third tier בפנים, לא מקום שהייתי רוצה להיות בו. אז השתדלנו לבחור במשהו שיש לנו סיכוי בו בתור חברה ישראלית. ולכן השינוי במיקוד העסקי של תוכנה לניהול שילוחים. כן, אנחנו עדיין בעולם התוכנה, כלומר זה גם היינו בשיא מספיק כדי לדעת שאין לי באמת יתרון בלייצר רחפן. הסינים עושים עבודה מדהימה, אני צריך להתעסק במה שאני יכול לתת בו את ה-added value, בתור שוב חברה שלא דוברת שנזנית, ויושבת שנזנית, מדברת מנדרינית, זה באמת עולם אחר שם. אז ישבנו, אתה ואני וכל הצוות של בראשית, ביחד עם אוריס קאן, בערך ממש כמה ימים אחרי ההתרסקות, נכון? שהודיעו לכם שאתם מדליקים מסועה, ואחרי הרעיון ישבנו איתם שלוש שעות, פשוט דיברנו על זה, ואחר כך אני ורפה, הקולגה שלי, ישבנו על התמלול וראינו שבעצם כל הזמן אתם חוזרים, אנחנו ציפינו לאיזה רעיון קצת טכנולוגי, שתגידו לנו האתגרים הגדולים שנתקלתם בהם כיזמים, כל אחד מכם בא מיזמות טכנולוגית, ובעצם אתם כל הזמן חזרתם לכמה היה קשה לספר את הסיפור, לרתום את השוק לדבר הזה, ואיך הייתם צריכים להמציא כל פעם מחדש, כששילחו את החללית עם עגבניות, אז זה היה משהו לתקשורת, וכשאי אפשר היה להמציא את הצבע הכחול, זה היה משהו לתקשורת. ואני שואלת את עצמי עד כמה ביום יום סטארט-אפ, שכאילו סטורי טלינג זה משהו משמעותי, גם מה לקחת בעצם מהדבר הזה, כי אתה נראה לי עכשיו מומחה יח"צ, וגם עד כמה זה נוכח בחיים של סטארט-אפים שזה לא בראשית. זה נכון, כלומר בסוף אתה בונה חליט, זה נורא מגניב, אבל אין מה לחדש על בסיס יומי, אז שמו עוד כמה ברגים, כתבו כמה שורות קוד, עד שזה לא באמת התחילו להרוז את זה לשיגור, זה לא... 9 שנים, כאילו, לעשות כן, את זה. כן, אתה לא יכול לשמור על... ידענו שזה בסוף יעשה את ה... שחזרים את התמונה בבר, עושים... כן, היה ליווי תקשורתי די מדהים, ובאמת המשרד של שרף ליווה אותנו פרו בונו לכל התקופה הזאת. בלי, אסור להסיר פה משרד אחר. לא, אבל איך עושים את זה? איך בעצם כאילו ב... ניסוי וטעייה, ניסוי וטעייה. מה אתה לוקח משם לסטארט-אפ? אני קורא לזה להקשיב לקנים ולהתעלם מהלואים. על כל מי שפגשתי אולי אחד אמר בסדר אני אתרום. באמת, זה היה היחס. אתה מגיע לחבר'ה ובסוף זה סכומים לא קטנים. אז אתה רוצה להגיע בדרך כלל לחבר'ה שהם ב... שלדון אדלסון, מוריס קאן, לחבר'ה האלה, אין יותר מדי כאלה שבאים ואומרים, אני שם בניין. ואז אתה אומר לו, תשמע, במקום בניין, בוא, שים פה 20 מיליון דולר, זה יישרף בדקה וחצי על המשגר, מה אתה אומר? אתה יוכל לרשום את השם שלך אולי בענן. זה סיפור לא קל, בייחוד גם שכל בן אדם כזה יש לו מנגנון שלם שהוא הקים, שכל המטרה שלו זה להרחיק מעצבנים כמוך. אז אתה בא לאיזו קרן כזאת, נפגש עם ראש הקרן, ואז אתה מספר לו, חלית לירח, ואומר לך, תן לי שנייה לראות, ילדים חולי סרטן לא, רפואה לא, לא מצטער, אין לי חלית לירח פה ברשימה. אז זה היה מאוד מאוד קשה גם להגיע לחבר'ה הרציניים, בעצם למי ש... למיליארדרים עצמם, כדי שהם יתרמו לדבר הזה. אני קורא להם באמצע גם רחפנים ו... חשבנו על המון דברים, חשבנו על נניח, לא משנה מי, אבל... בן אדם מסוים, אמרנו מסביב לבית שלו יש בילבורדס בארצות הברית, בואו נמלא את כולם ב-Space Hell to the Moon, להכניס אותו למיינדסט. חשבנו על הרבה טריקים כדי לנסות להגיע אליהם, כל אחד זה הסיפור בפני עצמו, באמת. עם מוריס היה לנו באמת, מוריס היה מדהים. בפעם הראשונה שרצינו על במה, הוא פשוט בסוף ההרצאה ניגש אלינו. ונתן 50 אלף דולר. 100 אלף דולר. 100 אלף דולר, בסדר. אמר, אתם חבר'ה מהספייס אייל? יש שם כסף, כן. מה שנקרא 42 מיליון דולר, דולרס לייטר, פור מיזמני, כן. בוא נגיד שאם בהתחלה היינו יודעים שזה לא ייקח שנתיים, אלא ייקח קרוב לעשור, ויעלה לא 8 מיליון, אלא 100 מיליון, אף אחד לא יוצא לדרך. אף אחד לא יוצא. אבל זה מה שתמיד אומרים על סטארט-אפים בעצם. זה נכון. אבל האמת שלקחת את זה קצת למקום אחר, ואני באמת, אני אחזיר אותך בכל זאת, לפני שאני אסיים, לסטורי-טלינג. שאלה עד כמה זה נוכח בחיים של סטארט-אפ ביום-יום? לגמרי. לגמרי. כשאני נפגש עם VC, אז אחד הדברים שתמיד... עם הציבור, עם הלקוחות, עם הגיוסקים. זה שונה. כל אחד זה סיפור קצת שונה. כשאתה נפגש עם היום בתור חברה, עם VC, אחד הדברים שאני מכניס את עצמי בראש, זה הבן אדם אומר, אוקיי, יש לו חזון מטורף. החפנים שהגיעו לבתים, נהדר. אני אתן לו עכשיו כסף, איך הוא יגייס את הסיבוב הבא?
כלומר, אני כבר לביסי היום מסביר מה המיילסטון שאני הולך לעשות איתו, ולמה יש לי באפרים של פי שלוש ממה שאני חושב, כדי שלא תהיה בעיה להגיע לסיבוב הבא ולגייס את הסכום היותר גדול שיאפשר לי להגיע לחזון הגדול שלי. כי אחרת הוא יגיד, אוקיי, אני אתן לו כסף, אבל מה יקרה עם זה? איך אתה מוכר את זה? היום נורא פשוט, סגרנו סיבוב לפני כמה חודשים, $8 מיליון, סיבוב לא רע, ומה שהסברתי למשקיעים זה שהכסף הזה הולך להביא אותי בתקופת הפיילוט עם רשות התעופה האמריקאית, למצב שבו יש לי כמה תחנות, והתחנות האלה פר תחנה, אני הולך להראות את כל המודל מאלף עטף. אני הולך להביא לאנשים, לאמריקאים שמנים, כמו שמישהו אמר לי, המבורגרים, באחד לפש להם בחצר האחורית, ולהראות איך אני רווחי פר תחנה שכזאת. אמרת שעשית הדגמה עם פיצה וכולם מתלהבים, ואז זה הפך להיות איזה סיפור נכון? את האמת, אנחנו דווקא משתדלים לא לעשות הדגמות, אבל יש וידאוים ודברים כאלה. באמת, בדרך כלל אתה מראה לאנשים את הוידאוים וזה מספיק, הם מבינים את זה על המקום. ואיזה מסע דורש יותר סבלנות? עוד לא סיימתי את המסע הזה, אז זו שאלה טובה. אני מניח שהמסע שידרוש ממני אחר בסבלנות זה דווקא המסע של להחזיר את עצמי ללכת על הרגליים. זה אפשר במרחק של עשור או שניים. פלייטרקס, בינתיים זה כיף, אז אני לא סופר את זה, כאילו, לא יודע. גם ספייס היה לי תענוג, אז... אז באמת התחלת את המסע הזה עומד וסיימת על כיסא גלגלים, איך זה משנה את הפרופורציות, את המטרות? כמעט אין הבדל, ההבדל היחידי הוא שעכשיו יש דברים שלוקחים לי יותר זמן. נניח אני שוחה פעם בשבוע, אז עד שאני מגיע לבריכה ויוצא ונכנס, אז אתה כן לומד להיות יותר, בוא נגיד, לחשוב יותר טוב על הזמן שלך. אתה לומד להגיד לא. להרבה הרבה דברים. הכלי לפרודקטיביות, אפשר למכור את זה. בדיוק. כי בסוף יש לי כמה משימות בחיי, חוץ מלגדל משפחה, זה סטארט-אפ ואולי זה עוד חללית. ובסוף, כל פעם שאני אומר כן לאיזה משהו ואני מוצא את עצמי חודשיים אחר כך, נוסע לאיפשהו ומבזבז חצי יום על זה, אני אחר כך מכה על חטא ובשבועות שאחרי זה כבר לא אומר כן לאף אחד. אז לומדים להגיד לא להרבה מאוד דברים, ובסדר, קיבלתי הרבה מאוד לאים, אז אני עכשיו מעביר את זה הלאה. טוב. גם את הקנים. תודה, בהצלחה. תודה.